שלום לכם צופים יקרים, ואנחנו בפרק 2 של קיובורד. כן, תחליטו על שם בתגובות. אוקיי. כבר עשיתם את זה, אבל אנחנו עושים את הסרטונים. אוקיי. אנחנו נסתכל את זה. אוקיי. אנחנו עושים את זה. אנחנו חכים קצת. קצת הרבה. אז אתם זוכרים את השחקן? מה מזג האוויר שם למעלה? סתם. למי שזוכר עוד פעם כל הדברים שאמרנו פעם שעברה, שכחתי כבר שחסר לנו חיים. זמן לא שחקתי בו. רק רגע. זה מעצבן זה. זה לוקח כאן, אנחנו פעם לא נזוז. מה הקשר? לא זזנו. אוקיי. לא, כי הוא טוען את העולם. מצטערים על הטעינה. על הטעינה של המחשב. אוקיי, עכשיו נלך. כן, זה בסדר. בואו נלך לעיר אולי. נקנה דברים למכור. נעלה ללבל, דבר ראשון. כבר פעם שעברה רצינו והגענו לחצי מזה רק. כלומר, הפעם נגמור את זה. כן, זה יהיה די יהיה טוב. כן, זה יהיה המטרה שלנו הפעם. מצטערים, שמעתם על נקישות של המיקרופון או משהו כזה. אוקיי. יש לי תחושה שזה הסוף שלנו, אבל... למה? לי לא. לא בכלל. ותחסר אותו. הנה כאן. הנה אמרנו כבר השעת ימית חזרה לחלוטין. אוקיי, דדם. גם אנחנו שמתם לב שגם הוא יורה? כן, הוא יורה חצים עליהם. עשו את זה קצת... כן, חיפושית. כאילו מה... תביא לנו פעם. אוקיי. למה הגדלנו אותם? זהו, 13, אנחנו עומדים למות, אבל לא שווה לבזבז עוד שיקול חיים שבטעות שהזמנו את השניים הקודמים. אני אשם. כן, נוסף. אני בוטה באשמה. אוי, רגע, לא לקחתי את זה. לחצתי 3. אני רגיל לחץ 3, בגלל שיש... מאוד דמות קשה. כן, יש דמות אחרת... נראה שיש שם מת בגלל. יש דמות אחרת שהיא... יש דמות אחרת שהיא משתגרת. 3. מחשב מסוג מים. אם תרצו שנשחק בו, רשמו בתגובה למעלה, או למעלה, או בצד, או בארץ. איפשהו, לא משנה. לא תרשמו. חופר בספר. אני. אז לא רציתי. הנה עץ. להרביץ לעץ זה למדת. כן, הרבה אנשים חושבים שזה דומה למיינקראפט, אני לא מבין אותה. באמת שזה דומה, אבל רק בגרפיקה. כאילו, למה נראה לכם שזה דומה למיינקראפט? אפילו לא אותו סגנון משחק, זה... כן, רק בגרפיקה זה דומה למיינקראפט. יש שם... אוי רגע, יש מצב שזה... לא, יש פה מיטה אולי! כן, אבל רצית להרוג אותם. הנה. עץ שלי, אוי, אתה יופי, לא שניים. כל חיי, אבל בערך. חצי מהם. אולי זה מיטה? לא, מיטה. אפשר לשבת. בס איזה שאין חיה. זה בטח סלום על חיים. סתם מישהו אמר. בואו נשב. בואו נראה על מישהו ידבר בטח. אוקיי, בואו נלך לנהר. אני הולך לעיר. לנהר! לנהר. טוב, הבנו את זה. אני אומר, אני הולך לעיר. מה? לא. אז מה... נראה לי שנמשיך עם זה. הרי המטרה שלנו אמרנו לעלות דרגות. כן, בעצם מקסימום נמות. מקסימום דדפול. תקפוץ זה. מי שלא יודע מי זה דדפול זה מטורף, תקפוץ שזה גיבור על. ספיידרמן. גיבור זה לא גיבור על, זה רשע. הוא גיבור על מעין סוג אחר כזה שהוא... אני אקרא אותך, אני אורד אחד נראה. תברח! אני לא יכול... גם אני. אני אבעח! למה אני אברח? אני אבעח! אני אבעח. ואז אני אדריך עליו, ידריך. בדיחה באיזה ספירה. שמי, בטח כולם מכירים את זה. סטנדאפ. כן. ידריך עליו!
ומדרך. ואז הם מגיעים לחלק. ואז אני מגלה שאני בכלל דורך על הספינה. לא בטוח שזה באמת המבטח שהוא אמר את זה. נו! אבל לא אמר את זה בצורה דבילית. הנה הוא נפגע. אנחנו הורגים אותו לפני שהוא מגיע. לא, אין מעצבן זה שהם עושים את זה? לפחות, הנה, הוא לא הספיק לעלות לכם. יש, הרבה כסף. איש צפרדע. I am a man of the rob. איך שלא אומרים את זה? אני לא זוכר. היינו הרבה זמן בלימודים. אבל אני עדיין לא... אבל בשיעורים. אתה יכול להגיד צפרדע. טרסי. אני יכול לבדוק אחרי ככה בחוברת הלימוד שלי. או במורק. אז מישהו מכיר, מורק. מורק. כן. מסיר. מורק. נפתח מורק. נראה שיש לי את זה. זה כבר חבט לי. אתה לא רוצה לעלות אבל אם זה היה רד, טוב, מה, אתה יודע כמה פעמים כבר עשינו את זה? רק רגע, זה לוקח כל הזמן של... זה לא מעניין. זה מעניין מאוד, אחר כך פעם בורדר ולעשות מיליונים. לא, זה חלק אז הוא יעשה דברים צריכים מיליונים. לאוכל. איזה באס, לא קיבלנו בכלל עץ. איזה משהו. כן, זה מוזר קצת, יש גזע עץ. זה מוזר קצת, יש גזע עץ, אבל... אני מקווה שיהיו כאן פטריות. זה מערה פיצית, אין כאן אפילו את החלק פיצקוש. המערתי. בואו נחפש מערה, מערה זה כיף. להדליק את האור, אני אוהב מאוד להדליק את האור. להדליק את האור זה כיף. זה סתם זה, קום יד אחת. יש לנו סיכוי גבוה למות מאוד. יפי. בואו נעקוב לכם. חתיכת סיירת הם המציאו להם. סיירת הגול... יש להם גובלינים. גובלינים. רגע, לא, זה לא גובלינים. I'm a כן, גובלינים. הנה, בואו גובלוד. נעקוב אחריהם. יופי. חיה שצהל. זה צהל. אוי, זה... כן, צהל חבל. כן, הם עושים גם את הצבים האלה. תראו, איזה מהיר. תסתכלו על המהירות שלו ביחס לגודל. כאילו, אז הגודל שלו רגליים צריך להיות יצור ב... הנה, תעזרו לדרך. תעזרו לי. הנה, אתם רואים כמה זמן לוקח הוא מוריד 6. כן, לארבעה אנשים להרוג אותו, 11 הוא מוריד אותם. זה בעצם שאין להם חשב, הוא אמר פה. נחמני. לא, הרבה פעמים... לא, תדע שם. לא, שם, לא. הרבה פעמים... של המים כמעט תמיד... בעיקר מחזקות. אבל איזה חזקות הן? קיפסי מצד שמאל. ופרות. אתן שמנות. כאן המחזקות ממש חזקות. אבל ממש. כן, הם עשו לנו... כן, יש להם לייזר כאלה. יש להם. אוקיי, די, השלמנו את המטרה שלנו, רק... בואו לא נסיים את זה. תרוג אותו. תראה בו חלקי שמוני. זה קורה עכשיו, נראה לי שאני יודע מה קורה עכשיו. עוד אולי לא. הוא נשמע לי יותר אפשרות השנייה. תודה כלב. תודה וובלי. אוקיי, עכשיו אנחנו יכולים לעשות את זה. זה כן מוזר שהנשמע של הכלב יכול להיות זה. כאילו, כן, I'm כל a חיי... dog תראה, זה מכה שימני, זה מכה כן, יותר מהר מכה שימני. כן, מכה שימני כאן, הדמות שלה קשת שבורה ויש כאן בית אוקיי, רק רגע, נו, למה ה-X לא עולה? בקיצור, אנחנו יכולים להוסיף עוד יכול כאין לבל, אבל... טרול! בסדר, טוב, אין מצב שאנחנו... ברור, עכשיו זה עובד. טוב, אני ממש לא אקח מטרול, כי נראה לי שהוא מסר. לא, אבל הוא חזק כמו מסר. מסרים חדשים יותר מזה.
נראה אם אנחנו הורגים אותו. הורגים אותו? הורגים. לא, אני מצטער שאנחנו הורגים אותו, אבל הורדנו לו. לא, 0.4! ביחס למי... 0.4, כן. ביחס... אוי, נסתכל לידו. אתה תעזור. ברור. למה הוא עדיין לא צריך לאקציה שלו? אוקיי, אני חושב. בואו נקווה שהוא יצליח להרוג אותו, ואנחנו עדיין מקבלים את סיכוי. בואו נהרוג אותו. להרוג אותו זה די אפשרות. כן, די קשה לה. אוקיי, אז... כל הסוס מסתובב בצורה מוזרה. אז... איקס... אנחנו מדברים עם הפסל שכולנו שנהרג. כן, עד כמה שאני זוכר הוא אומר שזה אין שום דבר. שמתי לב למשהו? אין שום דבר מיוחד בי. אני סתם מתוצאת שיש לך שאני נראה. כן, בואו נראה בה. זה יהיה. נשכח מזה. זה חתולי. אז זה יופי, למה כל הזמן מביאים דברים שמחשבים? זה גזענות נגד קשתי! לא, זה גזענות בד. שלי צריך להביא את זה כי... אני קלישה. רציתי אולי לעשות את הנקבה, אבל זה שיושב לידי כאן אמר שלא. יש לנו רצונות לגברים. יש לך. גברים, יש לך. לי לא כל כך אכפת, פשוט זה כבר היה על זה, נו, על נקבה. אוקיי. הוא עצלן פשוט, אם לא יודע. כן, לא רציתי להעביר את זה. זה כבר, 1-1 מכוערת! כבר הביאה 2, 1-12. הלוואי. אנחנו רק ב-4X. אנחנו ב-4XP והיא הביאה 12. טוב, זה הגיוני, פשוט לא הרגנו אותה. בוגדים לכולכם! כן, איזה בוגדים. דווקא שראינו טרול, פתאום נעלמו. שלום. להתראות. בואו נלך על הטרול. סתם. בוא נביא את אני זוכר איפה הוא נמצא. בואו נראה. רק רגע, תן לי רק רגע. הם לא יכולים להשתגר, תבין. אבל רק רגע. אוי, עכשיו תבחר. את זה או את זה. בהתחלה זה יהיה אותו דבר. האמת שזה בדיוק אותו דבר כזה. היכולת זה רק זה. או שזה יהיה... או שנהיה יותר מהירים, או שנצלוף יותר טוב. אוקיי. אז נוסיף אחד לזה. אחד לזה. ואחד נראה לי אימוץ חיות, כי אנחנו רוצים לאמץ חיה כבר. כאלה שתלטניות, הן משתדלות לחלק. אני אומר... לא לייק. אני אומר, נלך לעיר וזה. ונקנה אוכל לחיות. ונקנה אוכל לחיות, ואז זה. נאמץ חיות. הנה זה המאסטר. כן, אנחנו נקטע את החלק הזה. אני לא אקטע אותו. לא כל כך קשה. נו, אתה פתח. מסתערים. אני לא רגיל לראות אותו ב-2. אוקיי, אז רק רגע. למי שלא ראה, אני עצרתי במקום. למה זה לא נפתח? יופי, חכו. והשעה עכשיו. אסור עוד לזוז. עכשיו השעה 5. עכשיו השעה 6. רק רגע. אוקיי, אז העיר נמצאת שם, אנחנו דווקא די קרובים אליה. זה די קרוב, כן. סליחה. רק בואו נראה מה אתה עושה האחד עכשיו. אנחנו יכולים לבוא כאן. אוקיי. לא כזה גרוע. אולי זה כמו פיצוי חלום. שהתקשם לכולנו. לא רגע. זה פשוט עוד עושים לטעון. הדברים שהולכים שם, ואנחנו עוד לא רואים את מה שהם הולכים. לא שרבתי בואו נבעט פה. בעיטה סיבובית. לברוח! תעשה לו אחד הולך. תמור. עכשיו גם מעין סוג של גמלים קצת שלא יהיה לא ספק לכל. זה עבד, זה נראה לי קרוב.
דווקא הכי עכשיו. גבוה. לא נורא. לא, אני לא מבין. הם מרביצים לה. בואו. מרביצים בזמן שהם מתקנים. אתה יודע מה תיפול. מתקנים איתם. בוא נמות. נראה די זה מגניב איך שאנחנו נופלים. לא, אבל זה היה נראה די מגניב. כזה. כמו המשחקים מטרו האלה, לשחק עם פול כזה. כמו המשחקי פרקור האלה. כן. לא בא לי לחכות בבקשה, למה מה תעשו לי? לא, לא אתם, לא הצופים. היוצרים של מה? של הקיובו. כן, של הקיוב וורד. שלחרו בת שם בקסטום בדובמה. של הקיוב. אוקיי. יש אני רואה שם את משהו. זה. עץ! יש שם משהו. בסדר, אני הולך לעץ. אני הולך דרך העצים, על טרזן. איפה? אוקיי. איפה יש מישהו? איפה יש מישהו? תעזור לי! קודם ראיתי להציע שם. חשוב. אני מצביע עם האצבע. כן, כן, משהו. אוקיי, כנראה שהוא הלך. הוא הלך כמו שהוא בא אליו. כך הולכים האנשים. וככה חוזרים. להיות חבר או לא להיות חבר? זו לא להיות השאלה. או לא להיות. זאת השאלה. אוי, לא. זאת כן. זאת כן. אני אמרתי שלא! לא! או! זה כאב לי בשתי אי. אם מה שתיתי בטעות אתם מצפים את הבקבוק, כן? לא את המים. הילד שפוי. נכון. רע לך. אבל זה כאילו רע לי. לא, היא לא יכולה לראות. הלמון יכולה לראות? לא זוכר. כן, יש לה פשוט למון. לא, היא לא יכולה לטפס. נו, תרד. לא, תרד, לא למעלה. פשוט לימונדה. לא! זה פשוט לימונדה. כן, מעצבן שזה קורה, לפעמים אי אפשר לפגוע בחיית פשוט. זה כאילו... או, כן, חכם כאילו שתי חיים. יש חיות כמעט בלתי חדירות. לא, אבל נקרא לזה בגלל שאנחנו כאילו על עץ. כן, כאילו אנחנו רחוקים. אני מפחד מחיות שלא נעימות אליי. למה אתה צועק? זה לא כזה מפחיד. אתה רואה פיקסלים כחולים. זה מלחיץ שפיקסלים חולים רודפים אחריך. נו, תראה את זה. פיקסלים! חולים. תעשה את זה. אני בורח! אתה לא יכול לברוח וגם לראות וגם לבעוט באותו זמן. אל תברח. אני תפוסה! לפחות תיקח את עצמך שיש שם. לא! מה שאתה בורח. אני תפוסה! נראה לי שהוא לא רודף אחריך יותר. סתם אמרתי הוא כן. תישן, תלך לישון. אין פה. לא בטוח. תבדוק את האוהל. תבדוק את האוהל. אפשר, אני יודע. אפשר לבדוק את האוהל. אפשר לבדוק האוהל, אז מה לבדוק את זה? לא, אבל ראיתי, כאן האוהל זוהר. זה דבר פסיכי בקצת. יואל זוהר, הוא פסיכי. הוא לא אל, הוא לא צ'נדרה. מי שגם צ'נדרה היא לא אל, היא פלייזווקר. אף אחד לא הבין. זה מתי. חנונים שבאים. אני אפילו לא משחק אדום. איפה הבאתי את צ'נדרה? הייתי כבר אומר ליליאנה או גאו כולם. טוב, אז אנחנו נכירו דרכנו. אני בורח. הוא בורח. ואני כבר הוא מבין, בורח. ואני יודע גם שהם לא רודפים אחריי עדיין, אבל אני בכל זאת בורח. נבעט. וצ'או. נראה. לא עכשיו נראה ונראה לי, ככה. ונסיים את הפרק עם לייק. אז תעשו לייק, תהיו... תעשו לייקים. סאב. תהיו סאבים שלנו. תעשו סאב. לא אומר. אתה לא אומר ככה. לא אני אומר לא. ככה, די כבר. כן, אבל אני לא אוהבת את הפירוש המילולי של זה. זה קצת מטריד. תהיו סאבים שלנו, לא תעשו במובן סאב. המשפחתי. לא במובן המילולי. האמת שנבדוק כמה זמן עשינו את זה. רק רגע, תן לי. נבדוק. בוא נבדוק לנו שנייה. לא זה. בוא לא זה. נבדוק לנו איפה זה? שנייה. רגע, שכחתי. רגע, איך זה נראה? זה מקליט, אני יודע שזה מקליט. אני רואה את זה. אבל זה שם. טוב, נו, אז אנחנו לא רואים את זה. טוב, בכל מקרה נסיים את הסרטון. כן, נראה לי. לא שתפליתם, תעשו סאבים שלנו. תעשו לייקים.
נראה לפחות 50 לייקים. אנחנו רוצים הרבה. אנחנו רוצים כמה שיותר, לא כל כך אכפת תודה ממקומות. שצפיתם, יאללה ביי. לפחות ככה אני. ביי. ביי ביי. יאללה ביי.